אוקיי, מבחינתי את יכולה. אוקיי, כולם יכולים להיכנס פשוט, או שעדיין יש חדר המתנה? לא, לא, יכולים להיכנס חופשי. יופי, מעולה. אז אהלן, ערב טוב. ברוכים הבאים וברוכות הבאות. הערב הזה הוא חלק מסדרת מפגשי התמיכה של מכללת קרקור, וההרצאה שלנו היא על EFT. EFT זה כלי שהוא מאוד מאוד נגיש ויחסית מאוד מאוד פשוט. אני אישית משתמשת בו בקליניקה לכל מה שקשור ברגשות בכללי, ואנחנו נעשה כאן התמקדות היום על איך הכלי הזה עוזר לנו בסטרס, במתח. אז בשעה הקרובה אנחנו נבין מה זה בכלל EFT, מה הקשר בין הגוף לרגשות, איך עובדת השיטה, פרוטוקול מסוים של השיטה, כי יש לה כמה פרוטוקולים, נעשה תרגול וגם הנחיות עבודה בבית. הצ'אט פתוח, אם יש שאלות או הערות או כל דבר שאתם מביאות איתכם אתם מוזמנות לכתוב. אשמח לדעת שאתם שומעות אותי כמו שצריך. יופי, מעולה. אז נעים להכיר, אני חן גזית נאור, אני נטורופטית, מטפלת בנשים עם כאב כרוני, עוזרת להם להפחית את העייפות ולשחרר את הכאב, לחזור למצב שהן שולטות בחיים שלהם, ואני מנחה במכללת קרקור, מלמדת שיטות וקליניקה של נטורופתיה שנה ד'. את הכלי של EFT, את ה-Emotional Freedom Technique, אני למדתי בגיל יחסית צעיר, למדתי את זה בגיל 18, ממורה מאוד מאוד יקרה לליבי, ריבה אלקלעי, וזה כלי שפשוט הלך איתי עוד לפני שידעתי שאני אהיה מטפלת, למדתי אותו בשביל עצמי, וכשהייתי מנהלת של ברים בתל אביב, הייתי מטפלת במלצריות, וזה פשוט היה משהו שהלך איתי לכל מקום. וכשהגעתי כבר לשלב שאני בקליניקה ועובדת, לקח לי זמן להחזיר את הכלי הזה לעבודה. הוא היה נראה לי כל כך פשוט וכל כך יומיומי, שבכלל לא חשבתי על כמה כוח יש לו לעבודה גם מול מטופלים. ועד שהגיעה אליי אישה מקסימה לטיפול, אישה שעברה כל כך הרבה סוגי טיפולים בחייה, שהיא ביקשה ממני, פשוט הגיעה עם רשימה של דברים שהיא לא מוכנה שאני אעשה לה. אל תיגעי בי, אני לא רוצה אלכוהול, אני לא רוצה תוספים, אני לא רוצה, אבל כואב לי, כואב לי, כואב לי, כואב לי. וקיבלתי אותה, בכל זאת. אמרתי, אני לא מוותרת פה. והכלי הזה עשה איתה עבודה פשוט, זה מה שהיא הייתה צריכה. היא הייתה צריכה משהו שיחבר אותה לגוף שלה, וזה מה שהכלי הזה יודע לעשות. אז הכלי נקרא EFT, ראשי תיבות של Emotional Freedom Technique, אבל ברוב המקומות שתשמעו מדברים עליו, ידברו פשוט על טאפינג. בעברית אני בחרתי דווקא את המילה טיפוף, אבל הסלנג הוא יותר לכיוון הטאפינג, ומה שהשיטה הזאת משלבת היא התמקדות, סוג של מיינדפולנס, נוכחות ברגע, התכווננות. זאת אומרת, אנחנו אומרים משהו, אנחנו באנגלית קוראים לזה affirmation בדרך כלל, אבל בעיקר אנחנו מכירות במצב הקיים, ותוך כדי זה אנחנו מתופפות על נקודות מסוימות. אז אנחנו גם מרגישות, אנחנו גם מקשיבות לעצמנו, וגם מתופפות על הנקודות. לשיטה הזאת יש גם אבא וגם סבא. אנחנו נתחיל מן הסתם עם הסבא. רוג'ר קלהן היה פסיכולוג אמריקאי, שהיה לו, הוא למד כבר בשנות ה-80, אפילו קצת לפני בשנות ה-70, הוא למד קינסיולוגיה, מה שלא היה כזה ברור מאליו בזמנו. והיה חסר לו איזשהו כלי, הוא הרגיש שהתרפיה של השיח לא הייתה מספקת עבורו. והוא הלך ולמד את המרידיאנים ואת נקודות הדיקור בשנות ה-80. ומשם הוא התחיל לפתח איזשהו פרוטוקול שנקרא Thought Field Therapy, זה נקרא TFT, שהיה פרוטוקול מאוד מאוד מורכב למטפלים, ובעצם עבד על נקודות לחיצה, אקופרסורה, בלי מחטים, תוך כדי שיח. עדיין עם השיח, אבל הוסיף לזה את הנקודות של הלחיצה. בשנות ה-90 הגיע בחור שקוראים לו גרי קרייג, הוא היה סוג של קואוצ'ר בזמנו, והוא בא ללמוד אצל קלהן את השיטה של ה-TFT. אחרי שהוא למד אותו, הוא אמר, תקשיב, אפשר לעשות את זה הרבה יותר פשוט. כאילו, לא, זה לא חייב להיות כזה מסובך. והוא פישט את זה, ואנחנו נכיר את הפרוטוקול הזה היום. הוא מאוד, מאוד נגיש, מאוד מאוד קל, ובאמת שגם ילדים יכולים לעשות אותו.
אז EFT, Emotional Freedom Technique, בגדול מדברת על הטאפינג, אנחנו מתופפים בצורה עדינה, עם 2 או 3 אצבעות, כל אחת למי שזה נוח לה יותר. הנקודות קצה של מרידיאנים מסוימים, אל תדאגו, אני אגלה לכם את המרידיאנים. היא בעצם מאפשרת ויסות עצבי של הורדת רמת הקורטיזול. כלומר, תוך כדי, ממש במהלך סבב הטיפוף, אנחנו נרגיש את הירידה בגוף. יש מין שדר של אני בטוחה שמגיע למערכת, וזה קורה בזכות העובדה שאנחנו נותנים מקום לבעיה. כלומר, אנחנו הפעם מתמקדות בסטרס, אז אני מכירה בעובדה שאני בסטרס. אני לא אומרת לעצמי, לא, זה לא, הטיל הזה לא ייפול עליי. אני כן אומרת, וואו, אני ממש לחוצה עכשיו. הגב של אצלי זה בגב ובשכמות, כל אחת. אתם מוזמנות לכתוב בצ'אט איפה כל אחת בדרך כלל מרגישה את הסטרס אצלה. ו, ובעצם אני אומרת, אני עכשיו לחוצה. הגב שלי מכווץ. אני כנראה גם לא חושבת בצורה חדה כמו שהייתי רוצה. אני מכירה בזה. ומתוך ההכרה הזאת והחזרתיות הזאת בעצם נכנסת איזושהי שלווה. יורדת ההתנגדות. אז אנחנו מתמקדות הפעם ב-EFT באמת לסטרס. כאמור, זה כלי שמטפל ברגשות מכל מיני סוגים, לא רק סטרס. הסיבה שבחרנו להתמקד רק בו היא מן הסתם מה שקורה עכשיו. אנחנו תמיד נמצאים בסטרס, גם בעולם סטנדרטי שלא נמצא במלחמה, הכל מאוד מאוד מהיר, הכל מאוד מאוד צריך לקרות, אנחנו כל הזמן זמינות, וואטסאפים, מיילים, you name it. ובשש שנים האחרונות, let's face it, מאז 2020 מה שנקרא, אנחנו בסטרס אחר, אנחנו בסטרס הישרדותי, שפוגש אותנו על בסיס יומי, חודשי, זה נמצא שם. מה יהיה? מה יהיה? האם אפשר לעשות תוכניות לזמן ארוך? האם יורדים מהארץ, חוזרים מהארץ? מה קורה עם האהובים שלנו? אני אמנם עכשיו נמצאת באזור בטוח בארץ, אבל מה קורה עם החברים שלי בצפון או המשפחה שלי במרכז? יש איזשהו משהו ששוחק אותנו, ולפעמים הסטרס אפילו מרגיש כאילו הוא נעלם. נהיית שם איזושהי קהות כזאת, מרוב שהסיגנל הזה מופעל כל כך הרבה וכל הזמן. אז העומס הקוגניטיבי הזה, דווקא ההכרה בעובדה שכן, אני כן לחוצה, כן, זה כן מצב שהוא בעייתי בשבילי. אז אני נותנת, עצם ההכרה בזה מתחילה את הריפוי, מאפשרת את השחרור שלו. וכמו שאמרתי קודם, לסטרס יהיה מופע פיזי שונה אצל כל אחד זה יופיע אצלו במקום אחר. אני מנסה לראות אם אני רואה את התשובות שלכם בצ'אט, אם מישהי כתבה, אבל אני לא רואה, נכון? זה לא מופיע לי לפחות. כתבו, אצלי זה בלסת ומישהי כתבה בבטן. Mm, מעולה. תודה לך שאתם חולקות, ואני אפתח גם את הצ'אט שאני אראה אותו כמו שצריך, שיהיה לי אותו גם פתוח. גם בצוואר, אני רואה. בצוואר, כן. בצוואר, כלומר בעורף. כן, כל אחת מאיתנו מחזיקה את זה במקום, כן, בעורף, תודה. כל אחת מחזיקה את זה במקום שבו לשם היא מדחיקה את הסטרס. כשאנחנו מרגישים דברים שהם גדולים עלינו, אנחנו הרבה פעמים מדחיקים אותם. כשאנחנו מדחיקים משהו, אנחנו מדחיקים אותו לתוך הגוף. והרבה פעמים הגוף מבין עוד לפני שהמילים מגיעות. לפני שאני מבינה מה קורה איתי, אני שמה לב למה שקורה אצלי בתוך הגוף. מישהי כתבה גם לסת? מעניין אותי. כן, לסת. מעולה. אז אנחנו נתחיל עם התהליך. אז אנחנו מתחילות עם מה אנחנו מרגישות עכשיו. במקרה שלנו אנחנו מדברות על סטרס בסדנה הזאת. אבל אם אתם לוקחות את זה אחר כך למקומות אחרים בחיים, אני יכולה שנייה להבין מה אני מרגישה עכשיו. ופה אני רוצה רגע להתעכב על המקום שאני ארצה תמיד לפשט את זה. לקחת את החתיכה הכי קטנה שאנחנו יכולות מתוך מה שאנחנו מרגישות עכשיו. אם אני עכשיו לחוצה, אז אני לחוצה. אם אני יודעת ממה אני לחוצה, אז אני גם יכולה לציין ממה אני לחוצה. אם אני מדברת על רגשות אחרים, אני ארצה כל פעם לקחת אותם לדבר הכי קטן. כן? מיד אחר כך אנחנו נרצה להבין איפה זה נמצא בגוף. איפה אני מרגישה את זה? כמו שאמרתן, לסת, בטן, עורף, כתפיים, בית החזה, כל אחת זה יופיע אצלה במקום אחר. ואז אנחנו מגיעות למדידה.
כמה חזק אני מרגישה את ה, את ה, את הלחץ הזה אצלי. ובשיטה הזאת, ב-EFT יש סולם שנקרא SUDS, SUDS, שהוא בעצם סקאלה מ-0 עד 10. איפה אני מרגישה איפה אני בסקאלה הזאת? אני ב-5, אני ב-7, וכל תהליך אנחנו ממש מתחילות בסדר הזה. קודם כל אני מכירה בעובדה שאני בסטרס, לאחר מכן אני מציינת איפה אני מוציאה את זה בגוף. כן, מירי, זה יכול להופיע בכמה מקומות בגוף, בהחלט. בהחלט, ובמקרה כזה יכול להיות שאנחנו נציין כל פעם במהלך הטיפוף, תכף תראי איך זה קורה, גם מקום אחר. או שנעשה כמה סבבים, כל אחד על מקום שזה מופיע בו. אז כל אחת יכולה שנייה לבדוק את זה אצלה כרגע, להגיד, איפה הסטרס, כמה הסטרס שלי עכשיו? אם אני עכשיו אומרת שבאפס אני בצ'יל, עם פינוקולדה ביד, אם מישהו עדיין שותה פינוקולדה, וב-10 אני לא מצליחה לתפקד בכלל, אז איפה אני נמצאת עכשיו? ממשיכות עם התהליך. אחרי שאנחנו יודעות שאני כרגע בלחץ מזה שאני מדברת מול אנשים שאני לא מכירה לדוגמה, ואני מרגישה לחץ שהוא 5 בכתפיים, אז אני יכולה להגיד משפט שמכיר במצב הזה. אני יכולה להגיד, למרות שאני מפחדת לעשות טעות, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. למרות שאני מרגישה עכשיו מתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. כל אחת תמצא את המילים שבהחלט מדברות אליה. המילה סטרס היא מילה אוניברסלית, אבל יכול להיות שזה יהיה מתח, יכול להיות שזה יהיה עומס. כשאנחנו בודקות את הכאב אצלנו, אז אנחנו יכולות גם להגיד, את הסטרס אצלנו, אנחנו יכולות להגיד, למרות שאני מרגישה עכשיו סטרס ברמה 5, אני מקבלת את עצמי באופן שלם ומלא. למרות שאני מרגישה עכשיו סטרס ברמה 5 בעורף, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. זה המשפט שאיתו אנחנו מתחילות את הסבב של הטיפוף, והרבה פעמים גם אנחנו נסיים עם המשפט הזה. אנחנו חוזרות על המשפט הזה בהתחלה, תוך כדי טיפוף על נקודת הקראטה, שתכף תדעו איפה היא נמצאת. אז כשאנחנו מסתכלות על כל התהליך, אז יצרנו את המשפט, אנחנו מתחילות סבב טיפוף, אנחנו מסיימות אותו, חוזרות שוב לשלב של המדידה. איך אני נמצאת עכשיו עם הסטרס שלי, ואם יש צורך, אני עושה סיבוב נוסף של טיפוף. יש שאלות עד כה? בסדר. נקודת הקראטה נמצאת בחלק העליון של הצד החיצוני של היד, מתחת לזרת. Okay? היא יכולה להימצא בכל מקום בין תחילת הזרת עד כמעט אמצע כף היד. אנחנו מוצאות אותה על ידי תפיחה לא קלה בחלק הזה, ואנחנו מוצאות נקודה שהיא רגישה וכואבת. Okay? ממש. אנחנו עושות כמו קראטה, פצ'ה, עד שאנחנו מוצאות את הנקודה הזאת שהיא ממש רגישה וכואבת. בשנייה שמוצאים אותה מבינים על מה מדובר. אוקיי? אפשר לרוץ שוב על החלק מתחילת הזרת ועד אמצע כף היד, כל אחד זה מופיע אצלו קצת אחרת, זה בדרך כלל יהיה למי שמכיר בתחילת קו הלב. יש מישהי שלא מצא וצריכה עזרה? מוזמנת לפתוח גם מיקרופון. כן. זה לא כואב, אבל זה לא אמור להיות כואב, זה אמור להיות רגיש. אני מרגישה. את מרגישה שזאת נקודה שהיא רגישה יותר משאר הנקודות בחלק הזה של היד, נכון? כן. יופי, אז זאת הנקודה. זה לא משנה איזו יד, כל אחד, אני אישית מתופפת עם היד הדומיננטית שלי שזו ימין, אז אני אתופף על יד שמאל. אז כל אחד, אם מישהו נוח לו יותר תופף עם שמאל על ימין, אז אין עם זה שום בעיה. אפשר גם לעשות טיפופים לשני הכיוונים. אז אחרי שמצאנו את נקודת הקראטה, איתה אנחנו פותחות ואיתה אנחנו מסיימות את הסבב של הטיפוף. אנחנו מתחילות עם משפט הפתיחה שמצאנו, זאת אומרת, למרות שאני מרגישה סטרס ברמה 5 בעורף, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, מלא
ושלם. אני מזמינה כל אחת עכשיו לעשות רגע את הבדיקה שלה עם המקום הזה של איפה היא נמצאת, איפה יש לה סטרס, מה הרמה שלו. אם אתם רוצות לקחת את זה רמה קצת יותר גבוהה, גם איך הסטרס, איזה צבע יש לסטרס, מה הגודל שלו, מה הצורה שלו, כל אחת והיכולת שלה לאפיין אותו, ואז ליצור משפט פתיחה. אתם יכולות גם לכתוב אותו בצ'אט, אתם יכולות גם, אנחנו לא הרבה אנשים, אתם יכולות גם לפתוח מיקרופון, להתייעץ. אלו כל הנקודות של הטיפוף. ולא להיבהל, אתם רק צריכות לזכור אותם בעל פה. מי שקצת מכיר את הרפואה הסינית, אז רשמתי כאן בעצם את המרידיאנים הרלוונטיים והנקודות הרלוונטיות שאנחנו מתופפים עליהם. בסופו של דבר, שמסתכלים על המחנה המשותף, אלו נקודות שמשחררות רגש ועובדות על הנפש, כמו גם על סרקולציה של דם, תנועה טובה של צ'י. אוקיי? ועכשיו, כדי להפחית את העומס, מי שרוצה לצלם יכולה לצלם, אני רואה. וכדי להפחית את העומס, עכשיו אנחנו מסתכלות על זה ככה. ובעברית. אוקיי? אז יש לנו את נקודת הקראטה שדיברנו עליה. רגע, אני אפתח ככה. יש את נקודת הקראטה שדיברנו עליה, שאיתה אנחנו מתחילות. הנקודה הבאה היא בעצם נקודת הקודקוד. זה אומר שהחלק הכי גבוה של הראש שלנו, טיפה אחורה. תודה למשהו, וזה מקורית. ליאורה, את יכולה לסגור את המיקרופון בבקשה? נראה, אני יכולה לעשות את זה. אוקיי, אז אנחנו מתחילות בנקודה הראשונה, שזה אחרי הקראטה, זה נקודת הקודקוד. זה החלק הכי גבוה בראש שלי, בגולגולת, וטיפה אחורה, נגיעה אחורה. זאת נקודה שנקראת GV20, ועליה אני מתופפת עם שתי אצבעות, ברכות. זה לא צריך לכאוב, אוקיי? זאת נקודת הקודקוד. הנקודה הבאה היא נקודת הגבה. מי שלא הספיק לצלם, אני אוכל להעביר את השקף הזה בכיף אחר כך. אז ככה אנחנו מתופפות כאן. אחרי זה אנחנו עוברות לתחילת הגבה, החלק הפנימי של הגבה, בדיוק. אחר כך צד העין, שזה בעצם לא הרקה, אבל זה ממש הצד של העין. כיוון שזה ברור ורואים אותי גם. מתחת לעין זה ממש במרכז האישון. על העצם מתחת. מתחת לאף. אפשר בהחלט לעשות את התנועה הזאת שעושים את זה. למתוח את השפה העליונה למטה. ולתופף. שקע הסנטר זה בעצם החלק שנמצא, החלק הכי שקוע מתחת לשפה התחתונה. רגע, נוריד את הצעיף. אנחנו רוצות את השקע של עצם הבריח. אפשר לתופף גם על הבגד. אגב, כל עוד הוא לא עבה מדי. אפשר פשוט טיפה לעשות טיפה יותר חזק, אם יש בגד וזה בסדר. ומרימים את היד הנגדית, ובקו של החזייה, בקו של בית השחי, בחזייה, זה גם נקודה רגישה. מרגישים את זה. מרגישים את הטיפוף במקום הזה. אוקיי? לאחר מכן אנחנו חוזרות לנקודת הקראטה. וזה הסבב של הטיפוף שאני מלמדת אתכם היום. חשוב לי להגיד שיש כל מיני סבבים של טיפופים. אפשר למצוא כל מיני דברים שונים. כמו שאתם רואות, מסומן כאן בשקף, יש גם נקודות על האצבעות עצמן, שאפשר לתופף גם עליהן. זה סבב טיפה יותר ארוך. ויש גם טכניקה שמשלבת תנועות עיניים בין הטיפופים. רק תדעו שזה קיים, זה מאוד מעניין ואפשר להעמיק בזה. היום אנחנו גם יודעים שבכל מה שקשור לטיפול ברגשות וטראומה, התנועות עיניים הן מאוד מאוד אפקטיביות. הן עוזרות למוח בעצם לייצר קשרים חדשים בנוגע לדברים שחוו בעבר, כמו EMDR. אני יכולה להחזיר רגע את השקופית הקדמת, אם מישהו ממש זה חשוב לו. רגע. בבקשה. יש שאלות לפני שאנחנו מתקדמות? אני מבטיחה שהשקופית תהיה שם כשאנחנו נעשה את זה, וגם אני אפתח את המצלמה שלי כמו שצריך שתוכלו לראות.
אתם לא לבד בזה. צד העין, הכוונה היא על העצם. כן, יש פה בעצם עצם ממש ממש בערובת העין בצד. אנחנו לא עושות את זה על הרקה, אלא על העצם עצמה. צד העין. יופי, אני מודה לכם על השאלות. כל פעם שמישהי שואלת, אתם עונות גם למישהי אחרת על שאלה. נראה. אז עכשיו אני רוצה לעבור איתכם על כמה נקודות תורפה שיש. אז מה שקורה לפעמים זה שאנחנו לוקחים משהו שהוא נורא נורא גדול, איזשהו סטרס נורא נורא גדול, במקום לפרק אותו לחתיכות קטנות או למשהו שאני יכולה להתמודד איתו, כי אני רוצה פשוט לעשות סבב ולהתקדם הלאה. אם זה לא עובד, אם אני עושה טיפוף על נושא גדול ומה שזה לא עובד, אז אנחנו פשוט מפרקות אותו למשהו ספציפי יותר וממשיכות עבודה. לא לדלג על המדידה. הרבה פעמים זה מרגיש כזה, טוב, נו, מה עכשיו, אני אמדוד מול עצמי, כמה אני לחוצה, אז אני יכולה פשוט לתופף. אנחנו לא נראה, יהיה לנו קשה לפעמים לכמת ולהבין את ההבדל. וגם המקומות האלה של הכימות הרבה פעמים מחזיקות את האמון שלנו בתהליך, של לראות שזה עובד. לחץ חזק מדי, אנשים שדופקים חזק מאוד במין חשיבה שזה כאילו יעשה עבודה יותר טובה, זה לא אמור לכאוב, לפעמים זה יהיה מאוד רגיש, כשאנחנו עובדים עם אנשים שיש להם פיברומיאלגיה או תסמונות כאב אחרות, גם הטיפוף העדין מאוד יכאיב להם, אבל צריך להתאים את זה לבן אדם. ולצפות שישר זה יעבוד, גם זה לא תמיד קורה. לפעמים אנחנו נצטרך לעשות יותר מסיבוב אחד, ולהיות בסבלנות למקום הזה. אז עכשיו אני שוב עוברת איתנו על כל התהליך, מההתחלה ועד הסוף. מה אני מרגישה? את הסטרס. איפה אני מרגישה את זה? אני יכולה גם להוסיף איך אני מרגישה את זה, אם זה סטרס דוקר, סטרס פועם, סטרס עמום. המדידה שלי, כמה חזק אני מרגישה את זה ביחס לעצמי. משפט פתיחה שאני יוצרת, שמתאר בדיוק את המצב שמדדתי עד עכשיו, בשלושת הסעיפים הראשונים. סיבובי טיפוף, טיפוף על הנקודות, תוך חזרה על המשפט שיצרתי. בסוף הטיפוף בדיקה, איפה הסד שלי עכשיו, כמה חזק אני מרגישה את זה, והאם היה שינוי. חזרה, סיבוב נוסף לפי הצורך. כן, עלמה. השאלה שלי זה אם אפשר לעשות את זה, את המשפט, לאורך היום, לא בפעם אחת עוד אחד ועוד אחד. לא שוב ושוב. כן, דבר ראשון אפשר לעשות את זה, כל משהו שנקרא אמירה חיובית או affirmation, סטייל לואיזי, אני חושבת שהרבה מכירות, הוא עובד. גם רק האמירה הזאת היא עובדת, ההכרה. אבל כדי להשיג את ההקלה שתכף תוכלי להרגיש בעצמך, אנחנו צריכות כן להוסיף נקודות טיפוף. כן, יש פה אפשרות לעשות נקודת... לא, את סליחה? לא הבנת אותי. הכוונה היא, את כתבת שצריך לעשות את זה, אם זה ממשיך, לעשות את זה שוב. כן. אז אני שואלת אם אני צריכה לעשות את זה שוב באותם 5 דקות, או שאפשר לעשות את זה שוב במהלך היום. לשיקולך, לשיקולך. בגדול, את תראי שהסיבוב הוא לא לוקח הרבה זמן. ואם כבר התיישבת והשתרשת ועשית עושה משהו, יכול להיות שפשוט תעשי עוד איזשהו סיבוב. ובואי נקווה שאפילו סיבוב אחד יעשה עבודה. בואי נראה. תודה. אוקיי, הטכניקה נקראת emotion freedom. היא משחררת רגשות. ייתכן ואנחנו נרצה לשחרר סטרס ויעלה משהו נוסף. זה משהו שקורה לפעמים. אם מרגישים איזושהי הצפה, זה בסופו של דבר בסדר גמור, זה אומר שזה עובד. אז כדי לדעת להחזיק את זה, אנחנו תמיד, או שאנחנו עם רגליים על הרצפה, בזמן שאנחנו יושבות, סוג של השתרשות, מי שמעדיפה לעשות תרגולים בזמן שהיא יושבת על הרצפה בישיבה מזרחית, זה גם בסדר, אנחנו מדברות עדיין על איזשהו חיבור, אבל אנחנו נרצה להיות מחוברות לקרקע. טכניקה שמאוד מרגיעה כשיש הצפה גבוהה ורצינית, זה לחפש 5 דברים שאני יכולה לראות בחדר, 4 דברים שאני יכולה לגעת בהם, 3 דברים שאני שומעת, 2 שאני מריחה, וטעם אחד, שזה יכול להיות גם הטעם של עצמי.
אבל כשאני מסדרת את הרשימה הזאת, המוח שלי מתרכז בזה, הוא כבר לא מתרכז בהצפה, וזה מאפשר לי להוריד הצפה עכשיו ממצב של מאוד מאוד גבוה, בוא נגיד 10, למקום של 5 שאני יכולה להסתכל עליו. נשימות, הכלי שלנו שקיבלנו במתנה בלידה שלנו, ואנחנו מזדקות עליו כשאנחנו עוזבות את העולם הזה. נשימה תמיד נמצאת איתנו, היא תמיד שם, תמיד אנחנו יכולות לקחת נשימה עמוקה כמו שצריך, ולעזור לנו לחזור לכאן, לחזור על הגוף שלנו. אז אנחנו מתארגנות לתרגול. אז אני הייתי רוצה לדעת שאתם יושבות בנוח, שיש רגליים על הקרקע. אני מאוד ממליצה שתהיה כוס מים ליד, רצוי לשתות לפני שאתם מתחילות אפילו, יש פה את הכוס תה שלי. מי שרוצה לכבות מצלמה יכולה לחלוטין לעשות את זה. ואנחנו מתחילות עם השלב הראשון. השלב הראשון הוא, אני רוצה לדעת באיזה רמה הסטרס שלי ואיפה הוא מורגש כרגע בגוף. אתם מוזמנות לכתוב את זה בצ'אט, מי שלא יכולה לרשום את זה לעצמה על חתיכת נייר, ומשם אנחנו נתקדם למשפט הפתיחה. אני מחכה לכן, יפי 4 בלסת, תודה 8 בבטן ובחזה. מעולה. 7 בחזה, תודה קרני. גרון, ראש. תראו איך אצל כל אחת אותו רגש מוצא משהו אחר. גרון וחזה עליון, ראש, בת החזה ועורף. יופי, תודה על השיתופים האלה. ועכשיו, שכמות, גם אני בשכמות, סיסטרס. ואני, תמשיכו לכתוב גם אם אני לא מגיעה לזה, זה חשוב. ועכשיו אנחנו מתקדמות לייצר את המשפט פתיחה שלנו, אוקיי? גם אותו אתן יכולות לכתוב רגע בצ'אט או לכתוב את זה עבורכן. המשפט פתיחה שלנו מדבר על, בבטן ובחזה, תודה לימור. המשפט פתיחה שלנו תמיד יהיה, למרות שאני מרגישה מתח או סטרס, כל אחת שתקבל את המילים שמתאימות לה. למרות שאני חווה סטרס ברמה 6 בשכמות, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. אוקיי? כל אחת עם הרמה שלה. ואנחנו מתחילות עם נקודת הקראטה. למרות שאני מרגישה מתח בשכמות, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. 3 פעמים על נקודת הקראטה. למרות שאני מרגישה מתח בשכמות ברמה 5, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. למרות שאני מרגישה מתח ברמה 5 בשכמות, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. עכשיו אנחנו עוברות לנקודה של הקודקוד. למרות שאני מרגישה מתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. עוברות לגבה. למרות שאני מרגישה מתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. צד עין. למרות שאני בסטרס, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. מתחת לעין. למרות שאני במתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. מתחת לאף. למרות שאני במתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. מתחת לפה. למרות שאני במתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. שקע של בית החזה, של עצם בית החזה. למרות שאני במתח,
אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. מתחת לבית צ'כי, למרות שאני במתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. חוזרות לנקודת הקראטה. למרות שאני חווה מתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא, 3 פעמים. למרות שאני במתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. למרות שאני במתח, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, שלם ומלא. אפשר לשחרר את הידיים, לקחת 2 נשימות, לשתות כוס מים, ולבדוק איפה הסטרס נמצא אצלי בגוף, ומה המידה שלו עכשיו. עבר לצוואר, הייתה תנועה. מעניין. ירד מ-6 ל-4. מעולה. שבע ל-5. יש כאן תנועה. זה לא מובן מאליו, תודה, מ-5 ל-3. זה לא מובן מאליו שבתרגול כזה קבוצתי, יש תנועה. כשאנחנו נעשה את זה, את לא מרגישה כבר את המתח. וואו, איזה כיף. יופי. ירד מ-7 ל-1, וואו. זה הכלי. הכלי הזה אצלכם הוא מאוד מאוד פשוט, ואנחנו הולכות עוד לפשט אותו עוד מעט עוד יותר. מוכנות לזה? תודה על השיתופים שלכם. את זה עשינו כבר. צ'קרת הכתר, כן, כאילו כשאת אומרת צ'קרת הכתר, אני לא רואה את השם. סלסי? לכתוב לי בעברית, אני כן, מאותגרת. כן. סלסי. אז אפשר, בגדול אנחנו מתופפות על נקודה שנמצאת כאן שנקראת GV20, אבל כן אפשר לעשות טיפוף כתר גם. זה אפשרי. אפשר כאילו ממש לעשות את הטיפוף. בעיגול על הראש. תודה. בבקשה. אז עכשיו אנחנו רוצות רגע להתאים את זה למה שקורה לנו. למצב של חירום, למצב של מעכשיו. אז אנחנו במצב כזה משתמשות בנקודת הקראטה בלבד. אנחנו ממשיכות לתופף עליה עד שאנחנו מרגישות רגיעה. אנחנו מורות את אותו משפט, כמו שאמרנו, למרות שאני מקבלת את עצמי באופן עמוק, מלא ושלם. זה יכול להיות גם דברים שקשורים לסטרס. למרות שצעקתי על הילד שלי עכשיו, אני מקבלת את עצמי באופן עמוק, מלא ושלם. אוקיי? אנחנו בני אדם, כשאנחנו מקבלות גם את הטעויות שלנו, גם את ההתנהגויות שלנו בצורה עמוקה ושלמה, נוצר ריפוי, נוצרת שלווה. לא חסר מה שיוסיף לנו סטרס כרגע. אז נקודת הקראטה זה קלי קלות, אפשר לעשות את זה בכל מקום. נקודת הקראטה זה הנקודה שלמדנו מקודם, היא נמצאת בעצם על החלק של היד מתחת לזרת, בדרך כלל במקום שבו מתחיל קו הלב, ואפשר פשוט לדמיין את קראטה קיד עושה היה ושובר משהו, ולכן קוראים לזה נקודת הקראטה. אוקיי? לא אני המצאתי את השם, לא לוקחת לזה קרדיט, אבל זו הנקודה. היא תהיה רגישה יותר, היא תהיה, לכל האורך היא תהיה רגישה, יש כאלה שהיא תהיה אצל ממש פה באמצע, הרוב היא תהיה קצת יותר למעלה. אוקיי? גם כמו שאמרתי לגבי הטיפוף על הנקודה בכתר, אז שאפשר לעשות את זה בעיגול, גם כאן אם אני לא בטוחה אני יכולה לנוע קצת. אנחנו לא עם החתים, אנחנו לא כירורגיות, זה אקופרסורה, זאת אומרת אנחנו מפעילות לחץ על נקודות במרידיאן. ככל שתתופפו יותר אתם תמצאו אותם הרבה יותר בקלות. אז אוקיי, EFT, כמו שאמרנו, היא שיטה שמחברת מילים, גוף ותודעה.
היא משלבת את האמירה המודעת, משהו שאני מנכיחה כרגע, עושה אותו, מכירה בו, נמצאת בתוכו, ומתופפת על נקודות אנרגטיות שמשפיעות על הנפש, הנעת הדם וזרימת הצ'י בגוף. השילוב הזה מייצר תנועה ממקום של עומס, תקיעות וסטרס, ובעיקר מאפשר לנו לפגוש את עצמנו, כל מיני חלקים שלנו, בצורה מחוברת ומבוסתת יותר. אני מזמינה אתכן להתאמן על זה בבית, ממש בקלות, בעיקר שעכשיו נתתי לכם את הטריק של רק הקראטה, אפשר לעשות את זה בהליכה, אפשר לעשות את זה תוך כדי, ואפשר לעשות את זה יחד עם אנשים, וללמד אותם לעשות את זה. אני יכולה להגיד לכם שילדים שמאמצים את הפרוטוקול הזה, עושים עבודה מאוד מהירה ומאוד יפה עם עצמם. ואם יש כאן אימהות לילדים ממש ממש קטנים, זאת אומרת מתחת לגיל 4, מתחת לגיל 5, בוא נגיד עד גיל 4, אפשר לעשות, אפשר לתופף על עצמי בתור התינוק או התינוקת. כלומר, אני כתינוקת עכשיו חווה סטרס גבוה, ואני מקבלת את עצמי באופן עמוק ושלם. אני יודעת שזה קצת יותר far out, ודורש פה קצת יותר אמונה, אבל זה עובד. אנחנו לא מתופפים על ילדים מתחת לגיל 5, אנחנו כן יכולים לעשות את העבודה הזאת השלכתית עבורם. בעיקר אמהות ואבות, כלומר, מישהו כמובן גם סבא וסבתא, אם יש קשר קרוב, אבל כשיש איזשהו קשר, בונד חזק שמחבר אותנו, אפשר ממש לתופף על עצמנו לטובת מישהו אחר גם. תודה, גם לי היה מעניין להעביר אתכם, זה באמת, כמו שאמרתי, כלי שהולך איתי שנים רבות, והוא כל כך פשוט ונעים. אני לא יודעת אם מלמדים במכללת קרקור EFT, אני יכולה לבדוק, זה לא קורס שנפתח בסמסטר אביב בכל אופן, אבל אפשר להתעניין שם. יש ממש עוד מידע אונליין, כלומר יש את שני החברים שדיברנו עליהם שהקימו שהמציאו את הנושא, אחד מהם כבר הלך לעולמו ב-2013, רוג'ר קלהן. מספיק צעד אחד רותם, בגדול את יכולה, אם את מרגישה שזה יעזור לך לתופף על שני הצדדים, you can do it, זה אותן נקודות, בגדול בשביל טיפוף אנחנו עושות את זה בצד אחד. קני, בגדול כן, בגדול אם את מתמקדת ויש לך כוונה טובה, אני חושבת שאפשר לתופף על עצמך גם במקום בן הזוג. כן, אני מאוד מאוד מאמינה במקום הזה שכולנו מחוברים, אנחנו כולנו רשת אנושית אחת, וככל שהקשרים שלנו קרובים יותר, אז זה יעבוד גם ככה, בהצלחה, בהצלחה. מה עוד שכמובן שכשאנחנו לוקחות אחריות על הסטרס שלנו, אז גם הסביבה שלנו מוטבת מזה אוטומטית. זה משהו שמעדד, אוקיי? אני כאן אם יש עוד שאלות. בגדול זה עובד על כל רגש, כלומר אני כמטפלת משתמשת בכלי הזה בקליניקה לשחרור רגשות אחרים. הרבה פעמים אנשים מגיעים עם הרבה מאוד כעס, זו דוגמה קלאסית, אנשים מגיעים עם כעס גדול, כעס בדרך כלל רגש שמחביא מתחתיו רגשות אחרים, וכדי להגיע אליו אנחנו נתחיל לתופף על הכעס, ולאט לאט אנחנו נגלה מה נמצא מתחת, ונוכל לעבוד עליו. תודה רבה לכל מי שהגיע, אני אומרת כשאנשים נפרדים אז אני רוצה להגיד להם גם, שלום. ואם יש עוד שאלות אני בודקת. אני רוצה לשאול, כן, בטח. כשאדם מפהק במצבים כאלה, מה את מפרשת את זה? איך את מפרשת את זה? תראי, פיוק בהגדרה הפיזיולוגית שלו הוא צורך ביותר חמצן. הגוף שלנו מפהק שהוא מרגיש שהוא צריך יותר חמצן. עכשיו, אפשר לקחת את זה פה למקומות קצת יותר הוליסטיים, למה אני צריכה עכשיו יותר חמצן? מה זה החמצן הזה בשבילי? מה מעייף אותי עכשיו? האם יש משהו בסיטואציה שאני נמצאת בה כרגע שהוא קצת יותר מדי בשבילי להבנה? להבנה או להטמעה? את יכולה גם לא להתחבר, זה בסדר. אבל בסופו של דבר במקום הפיזיולוגי, פיוק, הגוף מבקש להכניס יותר חמצן ובהרבה. כשאנחנו מפהקות, אנחנו שואפות כמות מאוד מאוד גדולה של אוויר לתוך הגוף. זה כמעט ולא קורה בשום מצב אחר. כשיש צורך בהרבה מאוד פיוקים, זה המוח מאותת שהוא זקוק כרגע ליותר חמצן. אז זה יכול לקרות כשהוא עייף, כשהוא זקוק למנוחה, וזה יכול לקרות כשהוא עייף זקוק למנוחה מנטלית גם. אני מפהקת בזמן התרגול של ה-EFT. בסדר גמור. זה עדיין את מחברת את זה לחמצן?
בטח. דבר ראשון, הגוף, בדיוק כמו שדיברנו קודם, הגוף מדבר. הגוף מדבר, והוא מדבר בדרך שלו. מה זה אומר שאני צריכה יותר חמצן עכשיו? או שהגוף שלי מבקש יותר חמצן? כדי אולי להקל את מה שקורה? כדי לגרום לתהליך הזה לעבוד באיזושהי צורה? אוקיי? כן, רציתי לשאול, שאלתי אותך גם בכתיבה ולא ראיתי את זה. כשאמרת לעבוד על כן. בן אדם אחר, אז כן. נניח בן אדם שכועס על כל דבר, אז איך בדיוק את עושה את זה? תראי, דבר ראשון, אני לא יודעת אם אני מדברת כרגע עם מטפלות או עם אנשים, אני מטפלת, כן. את מטפלת. אז ואני אני, מכירה את ה-EFT, אבל נורא אהבתי איך שהעברת, אגב, תודה. ממש כיף. סליחה. כן, אז זה ככה נתן לי עוד רעיון לגבי מטופלים. איך כן. באמת? אז כשאנחנו עובדים על רגשות אחרים שהם לא סטרס, אז אני מתייחסת אליהם בצורה קצת יותר מורכבת, דבר ראשון, כי סטרס הוא יותר כזה מין תגובה של הגוף למצב קיים, בעוד רגשות הולכים איתנו ומנהלים אותנו הרבה מאוד פעמים. אז כשאנחנו מגלים איזשהו רגש של המטופל, לדוגמה, הוא לא יודע על מה אני מדברת. מה זאת אומרת? אני כועס, אני פשוט כועס, נכון? אני כועס, יש לי גם את כל הסיבות ללמה אני כועס כרגע, נכון? ואז אני מתחילה עם הקבלה הזאת של אני כועס. זאת אומרת, אנחנו נעשה סבב ראשון. איפה הכעס נמצא לך בגוף? הרי תמיד זה יתבטא איפשהו, נכון? איפה הכעס הזה נמצא לנו בגוף? כמה הוא חזק, אותו תהליך. ואז אנחנו נרוץ ונתחיל, למרות שאני כועס, אני מקבל את עצמי באופן עמוק ושלם. ומתוך כל הדבר הזה, בצורה אינטואיטיבית וגם מתוך היכרות כמובן עם המטופל והמילים שהוא כבר הביא לתוך הטיפול, אני אשנה. אני גם חייבת להגיד שכשאני עושה את התרגיל הזה עם מטופלים, אז אני אומרת משפט והם חוזרים אחריי, את המשפטי פתיחה. כלומר, אני אומרת והם חוזרים אחריי, ואני גם נותנת להם הנחיה, שאם עולות להם מילים אחרות, שישתמשו בהם. כלומר, ההנחיה לחזור אחריי, אבל. ואני גם משנה אותם. זאת אומרת, אם פתאום אני אעשה סבב על הכעס, ואז אני ממשיכה ואני אומרת פחד, או עצב, או בושה, כל דבר אחר שאני עולה, ואני אראה ישר אם הוא מתחבר או לא. ולפעמים אנשים פשוט, תוך כדי הטיפוף, מתחילים לבכות, מתחיל להשתחרר איזשהו משהו, כי גם אם זה לא ממקום עמוק, הם פשוט נותנים אישור לרגש שהם לא נתנו לו אישור הרבה מאוד זמן. ואז כבר אפשר לקחת את זה לשיח. כן. כן. אני הבנתי, זאת אומרת, המשפטים משתנים לפי מה שעולה לך באותה סיטואציה. הוא מתחיל כן. עם משהו ואת... אני בונה תמיד, למטופלים אני בונה את משפט הפתיחה, אנחנו עושים את אותו תהליך שעשינו כרגע, אני נותנת הנחיה ברורה לחזור אחריי, זאת אומרת אני אומרת את המשפט, אני גם מתופפת יחד איתו במראה, כן. ואני כן, בצורה גם אינטואיטיבית וגם מתוך מה שעלה בטיפולים קודמים, או המקום שאני רוצה לעזור לו להגיע אליו, אני אעלה את מה שאני רואה מתחת לכעס, שהוא לא יכול היה לראות עד כה. ומתוך המקום הזה שהוא כרגע הוא בנוכחות בתוך הגוף שלו, הוא מאשר ומוכן לקבל, גם להגיד אני בן אדם, אני כועס, זה כאילו, אני גם כועס וגם מקבל את עצמי באופן עמוק ומלא. אני גם חייבת להגיד שהיו אצלי נשים שעצם העובדה של להגיד אני מקבלת את עצמי באופן עמוק ומלא היה להם קשה. עזבו מה היה בהתחלה של המשפט, רק אני מקבלת את עצמי באופן עמוק ומלא, רק שם היה ריפוי. זה לא מובן מאליו. וגם יהיו לפעמים מטופלים או אנשים שלא יתחברו למשפט הזה. ואז אנחנו נרצה, אפשר יהיה לעדן אותו, למרות שאני עכשיו בסטרס מאוד גבוה, אני מקבלת את עצמי איפה שאני נמצאת כרגע. אנחנו נעזור להם להגיע למקום שבו הם יכולים להתמודד עם זה, למרות שאני אישית ממש מקפידה על המשפט הזה, אני חושבת שהוא חזק מאוד. הוא עושה עבודה מעולה. דרך אגב, כשאני למדתי, וזה היה לפני כמה שנים טובות מאוד, זה היה, אני מקבלת את עצמי באופן מוחלט ומושלם. מוחלט ומושלם, באמת. מעניין. זה התעדן במהלך השנים, זה התעדן קצת, כי כנראה שזה היה יותר מדי עוצמתי לזה. האמת היא שאני למדתי את זה בשנת 98, את הכלי הזה, ומעולם לא שמעתי את הפרייז הזה, אבל כמו שאמרתי, בשנייה שהוא נהיה כל כך פשוט, יש הרבה מאוד, יש אנשים שמשלבים עם זה גם עבודה עם תמציות בח,
כלומר, עושים איזושהי עבודה אנרגטית על איפה הסטרס נמצא, ואז עושים הקשות יחד עם ה-affirmations של פרחי הבח. באמת, זה כלי כן, שהוא בייסיק, נהדר. בדיוק כמו שהנשימה היא בייסיק, אם כבר כן. מדברים על הפיוק שלך, אלמה. אז אפשר לפתח אותו להרבה מאוד מקומות. נכון, תודה, באמת תודה. מקסים. בשמחה, בשמחה. איזה כיף, ענת, תודה על ה... תודה לכן שבאתם ושהייתם פתוחות ושהבאתם את עצמכם ככה. ושיהיה לנו לילה תודה לך. טוב, אמן, לילה שקט. לילה שקט, להתראות, אמן, תודה רבה. ביי ביי. ביי. ביי, לילה טוב.